הגישה שלנו אף פעם לא להיות במקום שאנחנו שוטרים של הקדוש ברוך הוא. יש לו את הדרכים שלו, יש לו את האנשים שלו, יש לו את הצורות שלו כדי לטפל בנושא הזה. אנחנו רק כדי להראות את היופי שיש ביהדות, זה הגישה שלנו, אנחנו גם לא סוגרים כבישים, אבל אנחנו כן אומרים שבת שלום במאור פנים לכולם, הולכים לבגדים שכולם יודעים שעכשיו שבת, פה ביבנאל אנחנו נוהגים ללכת עם בגדים רק לבנים במהלך השבת. כל הבגדים שלנו חוץ מהשטריימר, הכל בגדים לבנים כמו שהאריזל ביקש. זה גם לכפרת עוונות, כדי להזכיר את יום הכיפורים. אני בעבר הייתי קיבוצניק. וברוך השם, השתבח שמו, הייתי קצין בצבא. היום אני אומר, ברוך השם, נפצעתי. שכבתי במצב מאוזן בתל השומר, והתחלתי לחשוב, מה זה החיים האלה? מי שם אותי כאן? מה הוא רוצה ממני? הגדרתי את העולם כשדה מוקשים אחד גדול, ואמרתי שזה לא הגיוני שלשדה מוקשים הזה אין מפה, אין מצפן, אין תדרוך. השתקמתי, חזרתי לצבא, השתחררתי, חזרתי לקיבוץ, הייתי בשנת חופש, היה לי עסק עם הרבה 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 כסף, בעיר העתיקה בירושלים. יום אחד, אבל ממש בלי שום כוונה, בלי תכנון, בלי כלום, יום אחד נאלצתי בשביל העסק להגיע לבני ברק. יום חול, לא יום שבת. פעם ראשונה בחיים שלי ראיתי משפחה חרדית, משפחה תימניה, משפחת חנינה. כשראיתי, אמרתי לעצמי, אם אמרת שצריך מפה ומצפן, להם אלה שכמותם, אולי יש, הם מתנהגים נכון. ברוך השם, מחרת הייתי בישיבה. עזבתי הכל, באתי לשותף שלי, אמרתי לו, שמולי, תעשה ספירת מלאי, אני לא סופר אחריך, מה שאתה נותן לי ברכה, אני לא כאן. לא, למה, תראה, אתה מנהל את העסק טוב, אתה מרוויח, אני מרוויח. שמולי, חבל על הזמן שלך, אני לא פה. וברוך השם. באתי לקדוש ברוך הוא, אמרתי לו, במה שלנו, תראה, אני צריך להתחתן, אתה ציווית. יש מלא נשים, מלא בחורות. אני בטוח אתבלבל. אין לי סיכוי לא להתבלבל. אז אני מודה לך מעכשיו, אני סומך עליך. אתה אבא שלי, אתה אוהב אותי. הראשונה שמציעים לי, אני כבר אומר לך, כן, מוכן. אני סומך עליך, לא תאכזר אותי, לא תיתן לי ניסיון כזה שאני לא יוכל לעמוד בו. וברוך השם, ערב שבת הציעו לי בחורה צעירה שחזרה בתשובה, גם כן הייתה קיבוצניקית. ואיך שהסתכלתי עליה, אמרתי תודה רבה, לא אכזבת אותי, בסדר גמור, מוכן. לא אמרתי לה, כי אם כן, תחשוב שאני איזה קוקו, מה, לא התחלת לדבר איתי בכפר כן, מה, אבל ברוך השם, זהו. שלושה חודשים, כשאתה מספר את הסיפור, שלושה חודשים אחרי החתונה שלנו, הייתה חתונה של אחותה, גיסתי. אני ניגש לראש הישיבה ואני שואל אותו, מה לעשות, איך להתנהג, חתונה מעורבת, איך אני צריך להתנהג, אני... הוא אומר לי, חתונה מעורבת? זה לא שמחה במעונות, מי הולך לדבר כזה בכלל? אני באותו רגע, במוח שלי שמתי עליו איקס, אמרתי, אתה לא הרב שלי. אתה לא הרב שלי. למה? כי חשבתי הפוך. בוא נאמר שאח שלי יחזור בתשובה, ואני לא, ואני אומר להתחתן, והוא לא יבוא בגלל שהוא חזר בתשובה. מה זאת אומרת? אחות לא תבוא לחתונה בגלל ש... ניגשתי לרב אחר, שאלתי אותו בישיבה, אמר לי, תשמע, תגיע סמוך לחופה, ובחוכמה אחרי זה תעשה באיברח. אמרתי, או, זה כבר נשמע יותר טוב, אבל זה עדיין לא. הגעתי באמת סמוך לחופה, ומיד אחרי החופה התחלתי לעשות ככה, לצאת החוצה. בא אליי איזה אחד, חוזר בתשובה, נשוי לקיבוצניקית מגבעת ברנר, מצפון תל אביב, אומר לי, החתונה הייתה בבית החייל בתל אביב, אז הוא אומר לי, איך אתה... היה לי
הפירות עלו, כולם חיכו לכם, והנה עכשיו אתה לוקח את הרגליים והולך, ואתה חושב לרגע, אתה חושב לרגע, שחמך לא ישים לב שלקחת את הבת שלו, את האחות של הכלה, והלכת איתה. אתה חושב שהם לא ישימו לב. אלא מה? זה מעורב. אז בוא אני ואתה, נקפוס את עצמנו, נקח שולחן, עם הפנים אל הקיר, שהם יעסקו בשלהם, אנחנו נתפוס, נלמד משהו, ונעביר את החתונה, ולא יהיה, לא תעשה בעל בשלום בית עם חמך ועם חמותך. אמרתי, הוא דובר, דבר הגיוני. עכשיו שימו לב טוב מה אני אומר לכם. שלחתי מכתב לרב, זה שבנה את כל הקהילה הזו, לצדיק שלנו, הצדיק מיבנאל. שלחתי לו מכתב, אמרתי לו, אני רוצה, אני מחפש רב, אני מחפש צדיק שייתן לי שכל איך להתנהג עם האחים שלי, עם החברים שלי שעדיין לא חזרו בתשובה. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה שיבטיח לי אותו רב, אותו צדיק, שאת השדה מוקשים שאני עברתי בתור בחור, הבנים שלי לא יעברו. ואז קיבלתי תשובה, תשמעו איזה תשובה נפלאה, איזה תשובה, איזה חוכמה. הוא אמר, את השכל אני יכול לתת לך, שלא תשתמש בו. אתה היום בתור חוזר בתשובה, מבין ויודע שמי שקבע מי תהיה אמא שלך, מי יהיה אבא שלך, מי יהיו האחים שלך, באיזה סביבה תיוולד, עם מי תתרועע, הוא קבע. אם הוא קבע כך, זה מה שהוא רוצה את הקשר ביניכם. כדאי, מאוד, כל אירוע שיש, תלך. על ידי זה הקשר ייווצר. אם לא תלך, חס ושלום, הוא יצטרך להושיב אתכם ביחד, כשיהיה ביניכם קשר. להושיב, אתם מבינים מה זה להושיב. אז אנחנו צריכים לדעת, יש לי חתן, חזר בתשובה מצפון תל אביב, והוא התחיל לא ללכת לאירועים של המשפחה שלו. אמרתי לו, ערן, זה לא דרך, זה לא הדרך של רבנו, זה לא הדרך של מראש. להפך, מה אתה מעניש אותם? מה, בגלל שהם קרובים אליך? מילא אם לא היית הולך ברחוב, אתה אומר לי, הם לא לופשו צנוע, וברחוב כן צנוע, אז למה אתה הולך ברחוב? למה? הוא שמע את זה אחר כך מהרה, והתחיל ללכת, והיום בלי העין הרע, הוא מקרב את כל המשפחה שלו, למה? אמר לי הדוד שלו, אח של אמא שלו, הוא אומר לי, תשמע, בהתחלה מאוד פחדנו, התחלנו לראות שהוא קיצוני, והוא עושה הפרדה בתוך המשפחה, פירוד. עכשיו, אנחנו כבר לא מפחדים, אני לא מפחד שהבת שלי תחזור בתשובה. אם יהיה לה הדרכה כמו שיש לו, מה אכפת לי? זה בסך הכל עושה את המשפחה יותר מוגנת, יותר מגובשת, יותר... אני רוצה להגיד לכם משהו חשוב, חשוב מאוד שאנחנו צריכים לדעת. הרבה פעמים אנחנו, בגלל שאנחנו חיים בתוך עצמנו, אנחנו לא מבינים כמה אנחנו עשירים. איזה מולטי מולטי מיליארדרים כל אחד מאיתנו. נפגשתי לפני כשנה עם המורה למתמטיקה שלי. הוא קיבוצניק טייס מקיבוץ עינת. 40 שנה לא ראיתי אותו. היה אירוע, הייתה חתונה בקיבוץ עינת, תוך כדי החתונה זלקתי, הלכתי, נכנסתי לקיבוץ, פגשתי אותו, אמרתי לו, יוסי קיפר, המורה למתמטיקה שלי, אני לא מצפה שתזכור אותי, בטח לא שתכיר אותי כמו שאני נראה. אז הוא ככה טייס, מתביית על המטרה, אומר לי, סליחה, מאיזה משק אתה? אמרתי לו, גבעת השלושה, אומר לי, מה שמך? אמרתי לו, אבנר, הוא אומר, אני דווקא עוקב אחריך, אתה עדיין ביבנאל? הייתי עמום, מה זה עוקב אחרי, מה, איך? ואז הוא כנראה הבין את הקושייה שיש לי במוח, ואז הוא אמר לי, תראה, פעם אחרונה שראיתי אותך, זה היה לפני כמה עשרות שנים בטלוויזיה, אם אינני טועה, אתה מהמשפחות הראשונות, של החסידים שהגיעו ליבנאל. אני זוכר עד היום, ככה הוא אמר לי, כשקבעת מזוזה, ואיזה רגעים מרגשים זה היה לכל עם ישראל. טוב, הבנתי מה זה עוקב אחריי. אז הוא אומר לי, אני מבין שיש לך משפחה. אמרתי לו, כן, יש לי משפחה, וגם אני שם את התמונה של האירוע האחרון בתור שומר מסך שלי. הוא אומר לי, רגע, תן לי להבין, יש לך מחשב? אני יודע שאתם קוראים לזה מחשב, לא מחשב. אמרתי לו, לא, אין לי מחשב. אז הוא אומר, אז מה זה שומר מסך? אמרתי לו, יש לי ספר שאני אומר אותו הרבה פעמים.
ואז שמתי שם התמונה של המשפחה. הספר היה מתחת לבית השיח כמו עכשיו, זה אומר לי, זה הספר הזה? אמרתי לו, כן, אני יכול לראות? אמרתי לו, בבקשה. הוא ראה, קיבוצניק אשכנזי, איך אתם אומרים? בלי עין הרע, בלי עין הרע. אחרי זה מה הוא אומר? תשמעו מה זה ושתבינו כמה אנחנו צריכים להגיד תודה לבורא עולם. הוא מסתכל על התמונה ואומר, אני אגיד לך שני משפטים, משפט אחד בתור מורה למתמטיקה כמו שאתה מכיר אותי, משפט שני בתור אדם פשוט, בתור מורה למתמטיקה אני רוצה להגיד לך, בהסתברות, הסיכוי שלך להראות לי תמונה כזו אם היית נשאר בקיבוץ, זה אפילו לא אחד למיליון, אין סיכוי. דבר שני אני רוצה להגיד לך, כשאני רואה מפעל חיים שכזה, וזה כפשוטו ממש מפעל חיים, חיים פה אנשים, זה לא איזה מישהו עשה משהו ואומרים שזה מפעל חיים שלו, אלא פה חיים אנשים, אני רואה למה החלטה נחושה של בחור נחוש בזמן אמת יכולה להביא. אז אני מאחל לכולנו שאנחנו באמת נזכה להבין שיש לנו אבא טוב, אבא אוהב. מישהו, בזה נסיים, מישהו סיפר לי סיפור מאוד מעניין, הוא הלך לכותל והוא ראה אחד מבני החבורה שלו שלמדו בישיבה בתור בחורים, הוא מתפלל, מתפלל כזה וככה, עם רגש ומתפלל. וגמר תפילת 18, נכנס, תפס את התהילים והתחיל בוכה ומתפלל. הוא הבין שיש איזה בעיה. אז הוא ניגש אליו, אומר לו, מה נשמע, מה זה? בסדר, ברוך השם, מה עם המשפחה? ברוך השם, הכל בסדר, מה עם האישה? מה עם פרנסה? הכל בסדר, ברוך השם. הוא אומר, תשמע, אם צריך עזרה, אני מוכן לעזור. אומר לו, מה עזרה? מה... אמר לו, תשמע, אני ראיתי איך אתה התפללת, ראיתי את הדמעות, ראיתי. אמר לו, לא, בוא, אני אסביר לך. ישבו בצד, יעקוס קפה, אמר לו, תראה. אני הייתי בשיעור אצל איזה רב אחד. הוא פתאום הסביר לי שאבא שלי שבשמיים אוהב אותי מאוד מאוד, עד כדי כך שהחמל הראשים לא ידעו איך להגדיר את זה, כמה השם אוהב אותנו, אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. ושאבא שלי לא הביט אבן ביעקב, לא מסתכל על החטאים שלי. הוא לא כל הזמן מחפש אותי, נו, לא. הוא להפך, כל דבר טוב שאני עושה הוא מלטף אותי, איזה יופי בן שלי, התגברת, יופי בן שלי, יופי. אז מאותו רגע, כל החיים שלי השתנו. אני עכשיו, אני כל כך שמח להיות עם אבא, כל כך שמח לדבר איתו, אז יש לי הזדמנות בדיוק פה ליד, בשער השמיים, שאבינו, יעקב אמר, אין כי זה, אין כי, אין זה, כי בית אלוקים זה שער השמיים, איך אני אדבר איתו? איך אני לא אפתח את הלב שלי אליו? אז אל תחשוב שאני אמר, התפללתי ככה בגלל שיש לי בעיה, ולפני שיש לי בעיה אני כבר אדבר עם אבא שלי ככה. אז בואו נלקה אותם שאנחנו באמת נפתח את הלב שלנו ובקרוב נהיה בתוך הגבולה וכן נרצם ונאמר, אמן.